לילה טוב עם ישראל היקר, לילה טוב או צהריים טובים או מה שלא יש שם באמריקה, שאוטוטו כנראה, כנראה תחתיר את ביידן. עורך דין יורם שפטל, ערב טוב. ערב מצוין. אמנם אני במשך חצי שנה, כאן אצלך בתוכנית, חזרתי ואמרתי שאין שום סיכוי שטראמפ ינצח בגלל התפקוד הקלוקל שלו בסוגיית הקורונה. יחד עם זאת, הערב מצבו עשרות מונים יותר טוב ממה שנחזה על ידי כל החוזים למיניהם לרבות אני. וכל כך למה? טראמפ בעל סיכוי גבוה ביותר לנצח בשלוש מדינות שעדיין אין עליהן תוצאות רשמיות. קרוליינה הצפונית, ג'ורג'יה. אנחנו כבר נרחיב בזה, בקיצור, גם אביחי חצבי איתנו כאן. בקיצור, רק עוד משפט, טראמפ במצב שאני לא חלמתי שהוא יהיה במצב כזה לפני 24 שעות. כן, שמבחינתך זה עוד טוב עבורו, כן. ערב טוב לצופים. טוב, אני חזיתי לפחות, אני חושב שזה, גם אז אמרתי שאני חושב שזה לא יהיה בפער כמו שהסוקרים לאורך כל הדרך סברו, והפער הם הצטמצם משמעותית, על אף שאנחנו רואים שביידן קרוב מאוד לנשיאות, אבל יש עדיין את כל ההליך המשפטי שאנחנו ניפגש שם. כן, הגענו כבר לנושא של ההליך המשפטי, זה כבר נהיה פה כאילו אנחנו כמו השמאל בישראל, בונים על בית המשפט. זהו שלא, אבל כשיש החלטות... כן, בסדר, בסדר. לא, אני אומר, זה מצב הזוי. בפנסילבניה... החלטות הזויות של בית משפט שם. בפנסילבניה יש מושל דמוקרטי, ויש בית משפט שרובו מורכב משופטים דמוקרטיים. לכן... באופן מאוד דומה למה שמתרחש בארץ, הם עיוותו את החוק של פנסילבניה לגבי סוגיית הבחירות לנשיאות, וקבעו שניתן לספור קולות שהגיעו למעשה אחרי סיום הבחירות. סיום הבחירות זה עם סגירת הקלפיות. הם גם... בניגוד מוחלט לחוק של פנסילבניה. הם גם אישרו... זכות בחירה בלי הצגת תעודה מזהה ובלי חתימה, שתבין. וגם זה בניגוד לחוק של פנסילבניה. ובית המשפט העליון בארצות הברית, בסיכוי גבוה ביותר, יכול לבטל את ההחלטה שהיא בניגוד לחוק. כלומר, מה שבית המשפט העליון בארצות הברית יעשה אם הוא יבטל את ההחלטה של בית המשפט העליון של פנסילבניה, זה לפסוק על פי החוק של פנסילבניה, כי מדובר שם בשופטים שמרניים שפוסקים על פי החוק, לא על פי מה שהם חושבים, לא על פי מה שהם רוצים, לא על פי מה שנראה להם צודק, אלא על פי החוק. מה שאת החוק הזה צפצפו עליו באופן מאוד דומה כן. לדיקטטורה של בגץ אצלנו, בית המשפט העליון של פנסילבניה. אירן בן שטרית כותב כאן, אלירן בן שטרית, סליחה, ערב טוב, אם טראמפ היה מתמודד עם הקורונה כראוי, הוא היה מנצח בקלות, וזה אין ספק בכלל, נכון? אין ספק, תראה, כל ההתבטאויות שלו במהלך החצי שנה האחרונה בנושא הזה, ההתנגדות שלו לחקיקה... בוא נראה רגע את ביידן מדבר כרגע, שפטל, בוא נראה את ביידן כרגע מדבר בלייב. I think that's just extraordinary. And if we had any doubts, we shouldn't have any longer about a government of, by, and for the people. It's very much alive in America. Here, the people rule. Power can't be taken or asserted. It flows from the people. And it's their will that determines who will be the president of the United States and their will alone. And now, after a long night of counting, it's clear that we're winning enough states to reach 270 electoral votes needed to win the presidency. I'm not here to declare that we've won, but I am here to report when the count is finished, we believe we will be the winners. With all the votes counted, we have won Wisconsin by 20,000 votes, virtually the same margin that President Trump won
that state 4 years ago. In Michigan, we lead by over 35,000 votes, and it's growing. A substantially bigger margin than President Trump won Michigan in 2016. Michigan will complete its vote soon, maybe as early as today. And I feel very good about Pennsylvania. Virtually all the remaining ballots to be counted were cast by mail. And we've been winning 78% of the votes by mail in Pennsylvania. We've flipped Arizona and the 2nd District of Nebraska. Of special significance to me is that we've won with the majority of the American people. And every indication is that the majority will grow. We have a popular vote lead of nearly 3 million votes. And every indication is that will grow as well. Indeed, Senator Harris and I are on track to win more votes than any ticket in the history of this country that ever won the presidency and vice presidency. Over 70 million votes. I'm very proud of our campaign. Only 3 presidential campaigns in the past have defeated an incumbent president. When it's finished, God willing, we'll be the 4th. This is a major achievement. This is a major achievement. And it's been a long and difficult campaign. But it's been a more difficult time for our country, a hard time. We've had hard campaigns before. We've faced hard times before. So once this election is finalized and behind us, it'll be time for us to do what we've always done as Americans, to put the harsh rhetoric of the campaign behind us, to lower the temperature, to see each other again, to listen to one another, to hear each other again, and respect and care for one another, to unite, to heal, to come together as a nation. I know this won't be easy. I'm not naive. Neither of us are. I know how deep and hard the opposing views are in our country on so many things. But I also know this as well. To make progress, we have to stop treating our opponents as enemies. We are not enemies. What brings us together as Americans is so much stronger than anything that can tear us apart. So let me be clear. We are campaigning as Democrats, but I will govern as an American president. The presidency itself is not a partisan institution. It's the one office in this nation that represents everyone. And it demands a duty of care for all Americans. And that is precisely what I will do. I will work as hard for those who didn't vote for me as I will for those who did vote for me. Now, every vote must be counted. No one's going to take our democracy away from us. Not now, not ever. America's come too far. America's fought too many battles. America's endured too much to ever let that happen. We, the people, will not be silenced. We, the people, will not be bullied. We, the people, will not surrender. My friends, I'm confident we'll emerge victorious. But this will not be my victory alone or our victory alone. It'll be a victory for the American people, for our democracy, for America. And there will be no blue states and red states when we win, just the United States of America. God bless you all, and may God protect our troops. טוב, שמענו את הדברים, אפשר להוריד את ביידן מהמסך, שמענו את הדברים, מדבר כבר כנשיא, אני כבר אקח כמה דברים קטנים שאנחנו, מתוך הדברים שלו, אבל הוא מדבר כבר כנשיא, כך לפחות, אנחנו נפעל למען כולם, בוא ניתן קצת כמה מהדברים שלו, בין השאר הוא אומר,
אחרי לילה ארוך, כל הדברים, הספירות, אנחנו, הוא אומר, אנחנו נצחים במספיק מדינות כדי להשיג את ה-270, ואז הוא אומר, אני לא כאן כדי להציר על הניצחון, אבל אני, כאן כדי לומר, אני כאן כדי לומר שזה... אנחנו בדרך. אנחנו בדרך לשם, ואחרי כל הספירה אנחנו בסופו של דבר גם ניקח וננצח. הוא מדבר גם על 70% מהמעטפות, מהדואר, מהצבעות בדואר, בפנסילבניה. לא, הוא צריך 78% מהמעטפות כדי לזכות בפנסילבניה. כן, אבל צריך לזכור שגם בלי פנסילבניה, אנחנו, אם אתם ניגע בזה, יש לו את האפשרויות, עוד פעם זה תלוי ברגע האחרון, אבל אתה רואה כבר, זאת אומרת, אני לא זוכר, לפני שאני אתן עוד כמה מהדברים שלו ונדון בזה, אבל אני לא זוכר מישהו שבא, אני לא מדבר פה על כחול לבן בישראל, כי זה היה שיגעון של ההוגה, אם אתם זוכרים, אבל אני לא מדבר על אני לא זוכר כזה מקרה, בטח לא בארצות הברית, שמישהו בא ודיבר בצורה, הוא מדבר כבר כנשיא, כאחד שמרגיש שזה בכיס שלו, והסיפור סגור, ואז הוא גם אומר, בין השאר, אנחנו צריכים לחבר את העם, לרפא, הוא מדבר על ריפוי, ביחד כאומה, הוא אומר, זה לא יהיה קל, אני לא נאיבי, אבל אנחנו הולכים לשם, ואז הוא אומר גם, גם אלה שלא הצביעו עבורי, אני הולך להיות, לנהל עבורם, הוא אומר, אני נבחר כדמוקרט, אבל אני אפעל עבור כולם, ועוד ועוד דברים בכיוון הזה. אז שוב אפשר לומר, ובאמת עוד נקודה אחת שלו, ואני חושב שזה השורה התחתונה. קודם כל, טראמפ, גם אם לא ייקח, הוא הפתיע רבים בזה שהוא הגיע לכמעט שוויון, אפשר לומר, בטח בקולות. אבל מה שכן, יש כאן הישג עצום לביידן, שזה פעם ראשונה, הוא דיבר על זה עכשיו, שבהיסטוריה של ההצבעות, הוא וגם סגנו לוקחים את הכי הרבה קולות, וזה בהחלט גם כן הישג, צריך לומר את הדברים האלה. כן, אבל דרך אגב, גם טראמפ יקבל, גם אם יפסיד, יותר קולות, מה שכל נשיא נבחר קיבל עד היום, כי בהצבעה העממית הוא מפגר לא ב-7 עד 9%, כמו שהסביר ניר ארד עד לא מזמן, עד לפני שבוע, אלא ב-2% בלבד. 50 מול 48. 50 וקצת מול 48 וקצת. זה הפיגור שלו. כלומר, בסופו של יום, גם טראמפ, גם אם יפסיד, יקבל יותר קולות מכל נשיא אמריקאי נבחר עד היום. יותר כן. קולות ממה שהוא קיבל בבחירות הקודמות כשהוא ניצח. הרבה יותר כן. קולות. מיליונים של קולות יותר. זה אחד. שתיים, צריך להבין איפה אנחנו עומדים ומה קורה כאן. כל אחד צריך 270 בוחרים, אלקטורים, כדי להיות נשיא. עכשיו, כדי להגיע למספר הזה, טראמפ צריך לנצח במדינות הבאות. 1. קרוליינה הצפונית, 2. ג'ורג'יה, 3. פנסילבניה, 4. נבדה. כן, מישיגן כבר רשמית עכשיו מוכרזת כשל ביידן. בשלוש מהם הוא מוביל. בשלוש מהם הוא מוביל, כאשר בג'ורג'יה ובקרוליינה הצפונית ספרו 94% ו-95% מהקולות. בפנסילבניה הוא מוביל ב-6%, כאשר ספרו כבר 85% מהקולות, וצודק ביידן שאומר, כדי לקחת את פנסילבניה אנחנו צריכים 78% מהמעטפות, סיכוי נמוך ביותר. לא קיים, זה לא קיים. סיכוי נמוך. עכשיו, מה שלמעשה יכריע את הבחירות, זה נבדה. שמה מוביל ביידן... אם וכאשר טראמפ לוקח את שלוש המדינות. כן. אני... צריך לקחת בחשבון. אני יוצא מנקודת הנחה... שהוא לוקח. אופטימית אמנם, אבל מאוד מבוססת, שהוא לוקח את שלושת המדינות האלה. ואז ההכרעה היא נבדה. עכשיו, לגבי נבדה יש דבר מאוד מעניין. לפני 5-6 שעות... הוביל שמה ביידן ב-5%. כמו שטראמפ הוביל כל היום בוויסקונסין ומישיגן, וכל הזמן ההצבעה צמצמה את ההובלה והלכה לכיוון ביידן, אותו דבר קורה בנבדה. הפוך. אבל הפוך, בדיוק. לטובת טראמפ, לטובת טראמפ. מ-5% לביידן ל-0.6% לביידן, כשיש עוד 20% מהקולות לספור. עכשיו, זה באשר לספירת הקולות, אבל יש עוד סוגיה. סוגיה שהכריע את הבחירות בשנת 2000 בהכרעה של בית המשפט העליון לטובת בוש. ומהי אותה סוגיה? מעטפות, לא של הצבעה בקלפי,
אלא של הצבעה בדואר, שהגיעו אחרי סגירת הקלפיות. החוקה אומרת שצריך לסיים את ההצבעה ביום הבחירות. כלומר, כל הקולות, הצבעה זה קולות שקיימים, שהצביעו פיזית והגיעו לספירה לפני שהקלפיות נסגרו. עכשיו, אין ספק... בשלושה בחודש. אין ספק, כן, בדיוק. אין ספק. ביום השלישי הראשון של חודש נובמבר. עכשיו, אין צל צילו של ספק שבשש מדינות, השלוש שמנינו, הארבע שמנינו, פלוס ויסקונסין ומישיגן, אתה לוקח משם את המעטפות שהגיעו אחרי סגירת הקלפיות, טראמפ לוקח את כולם. כלומר, הכרעה של בית משפט יכולה להביא את המצב שלטראמפ יהיו 325 אלקטורים, שזה 55 יותר ממה שהוא צריך כדי להיות נשיא. עכשיו, אני לא אומר שזה הולך לקרות, אבל אני אומר שיש לפחות תקדים אחד לגבי מדינה אחת, כי אז זה היה בשאלה במדינה אחת בפלורידה, בבחירות של שנת 2000, ופסקו כמו שאני אומר שפסקו, וזה רלוונטי לחלוטין למצב של היום, ואז בית המשפט העליון, ברוב של 5-4, חמישה רפובליקנים נגד 4 דמוקרטים, עשה את בוש נשיא, כשהוא עוצר ולא משתמש בקולות של המעטפות. זאת אומרת, תקדים יש. תקדים קיים, כן. תקדים יש, ולכן כל אלה, ככל הנראה, ביידן יזכה טיפה יותר אלקטורים בספירת הקולות. כרגע חסר לו שישה. כולל המעטפות. כרגע חסר לו שישה. אני אומר, חסר לו את נבדה. חסר לו את נבדה. יש לו את נבדה, הוא נשיא. יש לו את נבדה, הוא נשיא. לכן אני אומר, בספירת הקולות, יש לו סיכוי טוב יותר מאשר לטראמפ להיות נשיא. דון ויינברג כותב כאן, דון ויינברג כותב כאן, נכון, בהמשך לדברים שלך, הוא כותב, גם לא ספרו את מחוז של הרפובליקנים בנבדה. טוב, אני לא מכיר שם מי ספרו ומי לא ספרו, אבל הכיוון, כמו שאתה אומר, הוא הולך ככה, הוא הולך בכיוון הזה, בדיוק הפוך מה שקרה לטראמפ במקומות אחרים, אבל אנחנו רואים גם חג'בי וגם שפטל, אנחנו רואים את המגמות האלה של... אין ספק שאנחנו הולכים להכרעה משפטית כאן. זאת אומרת, ביידן יאבק כדי שזה לא יגיע לשם, טראמפ... לא, הוא לא יכול למנוע את עצם הדיון. ברור. הוא כבר הצהיר בצהריים, אמר שהוא יעמיד סוללת עורכי דין. השאלה, אני יודע מה שפטל להגיד, אבל אני רוצה לשמוע אותך. מה אתה חושב הרי? תראה, טראמפ במשמרת שלו הביא שלושה שופטים שמרנים, ומינה את השופטת, הפך את בית המשפט שם ל... אתה יודע מה נקרא לזה בשפה של החברים? לשלו, לחבריו. לרעיון, לרעיון, שמרני. לבית משפט שמרני, ברוב של או 6-3, או 5.5, 3.5. עכשיו, רק שנסביר... את מי חצית? איזה שופט חצית? רק שנסביר לצופים שלנו, שיבינו את המושג, שם אין עניינים, אין חברויות אצל השמרנים. תראה, בית משפט העליון שם, כפי שיורם אמר, צריך לפסוק על פי החוק, ואם החוק של פנסילבניה אומר שלא ניתן לבחור לאחר סיום הקלפיות, ולא ניתן לבחור... וזה מה שהוא אומר. נכון, ולא ניתן לבחור ללא תעודה מזהה, ולא ניתן לבחור ללא חתימה, אז בית משפט העליון התפקיד שלו זה להעמיד את החוק, אתה לא יכול לשנות במהלך המשחק, או קרוב למשחק את הנתונים, ואם בית המשפט העליון יעשה את השינוי הזה, אז טראמפ ככל הנראה, הבעיה היא פה, הניתוח... אבל זה יכול לגרור אותנו שבוע, אז הדבר הזה. כן, כי עד ה-20 לראשון חייב להיכנס נשיא חדש. עד ה-20 לינואר צריך להיכנס נשיא חדש. לא, הסיפור ייגמר תוך שבועיים לכל היותר. לא, אני אומר, גם שהוא אומר כמה זה יכול לגרור אותנו, עד ה-20 לינואר, בעניין של בוש ואלגור, בעניין של בוש ואלגור, זה משך סדר גודל של 3 שבועות. עד השישי בינואר. השישי בינואר, סליחה, עד השישי בינואר. השישי בינואר חייב להתכנס חבר האלקטורים. נכון, ב-20 זו השבעה. בדיוק. אז בשישי בינואר, אבל עכשיו... עכשיו צריך לשים לב לדבר הבא. ביידן לא יכול למנוע הידיינות. ברור.
הוא יכול, וזה כמובן הדבר הכי קשר בעולם, לעשות הכל כשתהיה הידיינות, שיתחו את כל העתירות של טראמפ. זה ודאי שהוא יכול לעשות. אבל את עצם ההידיינות הוא לא יכול למנוע, ועכשיו אני גם רוצה להסביר למה אמרתי שלמעשה אפשר לראות את הרוב השמרני בבית המשפט העליון בארצות הברית לא כ-6-3, אלא 5.5-3.5, ולא כי את אחד השופטים חתכו לשניים וצרפו פה ופה. Okay. לא. הנשיא, שהוא בהחלט שמרן, אבל לא פעם ולא פעמיים, מצטרף למיעוט הדמוקרטי. הלא שמרני, ומצביע איתו. לכן, כל כך חשוב היה המינוי של השופטת, כי היא, גם אם הנשיא יצטרף למיעוט הלא שמרני, עדיין יש רוב של 5-4. עדיין יש רוב שמרני ברור של 5-4. ולכן אני אומר, ההכרעה תיפול בסופו של דבר בבית המשפט, ושם מצבו של טראמפ, כי יש שופטים שמרנים ששופטים על פי החוק, והלוואי שגם אומרים, יש שופטים בירושלים, הלוואי שהשופטים בירושלים ינהיגו את עצמם כמו השופטים בוושינגטון. יפסקו על פי חוק ולא על פי האידיאולוגיה השמאלנית הקיצונית טוב. של רובם. אנחנו אחרי ההפסקה נדון גם במשהו שפחות לקחו אותו בחשבון, אריזונה, שגם זה חלק מהמשחק כאן, וגם על הסקרים וכל מה שהיה שם, שהכל בנו מגדלים על דברים אחרים וקיבלו תוצאות אחרות. שוב, הסיפור עוד לא גמור, אבל באחוזים גם אנחנו רואים לפי פוקס ניוז, לפי אחרים, כבר כמעט כ-60% לביידן, אם לוקחים אחד מול השני, מול המספרים, ואם מישיגן עוד 6 אלקטורים והוא גומר שם את הסיפור הזה, אני אומר 60% זה סיכוי לזכייה במצב הנוכחי, עם ההובלות של טראמפ עדיין בשלוש המדינות, אבל הסיפור הזה עוד פתוח, וצריך לזכור שיש עדיין מחוזות, מקומות שיש יותר לטראמפ, במיוחד בנבדה אנחנו רואים את זה לפי הנתונים. אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד נמשיך להתעדכן, נדון גם בנושא של ביידן, ומה יהיה יחסו לישראל, אם וכאשר יזכה, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו עם הדיווחים ישירים מארצות הברית, לוקח אותנו, הערכנו, הייתה לנו הערכה שזה לא ייגמר בלילה הראשון, אבל קשה לדעת. אז עוד פעם, אני רק נעשה סדר של ממש הדקות האחרונות, כל מה שקורה שם, גם מישיגן הולכת ל... זה הצפוי. הצפוי לגמרי. כן, הולכת לביידן. החל משעות כן. אחרי הצהריים, שעון ישראל. זה צפוי לגמרי. כן, צפוי לגמרי. היו דברים כאן שפחות צפויים, פחות זה, אבל צריך לזכור דבר אחד. קודם כל, רק אני אומר, בשעה האחרונה, במקומות מסוימים צמוד קצת טראמפ, לא פנסילבניה, צמוד לביידן, זה יכול להתהפך, אבל זה נראה יותר טראמפ. ואז המשחק שוב נשאר נבדה, אולי עוד נהיה לנו כאן מהלך התוכנית כמה עדכונים ומספרים ודברים שסופרים, וזה לא ייגמר גם בלילה הזה כאן, בלילה שלנו בישראל. נבדה הפרש עכשיו 0.5. כן, אבל... בנבדה. כן, אבל זה היה 0.6. אבל יש עוד 20% לספור. נכון. לא, אני לא יודע אם 20%, אבל אנחנו נבדוק את המספרים שם כמה יש. 20% לספור. בנבדה, אבל בהחלט, בהחלט הסיפור פתוח, אבל שוב, צריך לזכור, שלפני נבדה, יש עדיין 3 המדינות שהוא צריך לנצח. נבדה זה הסוף, זה הסוכריה, בסוף, הדובדבן. רגע, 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 שוב, צריך להביא את המספרים. בג'ורג'יה ספרו 95% מהקולות, טראמפ מוביל ב-1.7%. ספרו 96% מהקולות. בקרוליינה הצפונית, טראמפ מוביל ב-2%, ושם ספרו 94% מהקולות. זאת אומרת, בשני המקומות ביידן צריך לנצח ב-4.5% ביותר מ-70%. ביותר מ-70% כדי לעשות מהפך. תיאורטית זה אפשרי, אבל מעשית נראה לי שטראמפ הולך לזכות בשלושת המדינות הללו, כמו שאני אומר, מאחרי הצהריים, טוב. שברור לגמרי שהוא הולך להפסיד בוויסקונסין ובמישיגן, אפילו שהוא הוביל שם, ובגדול,
בגדול עד 12 בצהריים בערך שעון ישראל. כן, נבדה הפער הוא של אלפי קולות בלבד, אנחנו כן. רואים את העדכונים, וגם יש פה משהו מעניין, יש פה משהו מעניין, יש פה משהו מעניין שקורה בתקשורת בארצות הברית, בניגוד לכל השנים קדימה, והם בשיא הזהירות, הם נותנים נתונים של ספירות אמת, בפרשנויות זה אחרת, באתרים שלהם, הם נותנים מדויק מה נספר עד לרגע זה, לא, זה הסיפור. זה בהחלט נכון. לא, הם גם קיבלו עזרות, לא התעסקו עם חברת, לא, עם רשת טוויטר, כל הדברים והעזרות שקיבלו, לא המדגמים הלא מדויק, הכל צריך להיות מדויק, אל תטעו את העם האמריקני, ובזה זה דבר שהשתנה לגמרי. זה כל הרשתות, זה נכון, אבל צריך לשים לב לדבר הבא. תעשיית הסקר שקר באמריקה פשטה את הרגל סופית. לא רק באמריקה, אבל... לא, לא, אני מדבר באמריקה, אני ספציפית לא אמרתי רק באמריקה. באמריקה היא פשטה את הרגל סופית. כל הסקרים, אבל כולם, כולל פוקס, כולל פוקס, יום לפני הבחירות, בפוקס הדגישו שברחוב המומנטום עם טראמפ, אבל זה לא משפיע על הסקרים, הפער בסקרים לא מצטמצם. זה פוקס אומר, והפער בסקרים היה בין 7-9% בהצבעה הכוללת. כמה בפועל? 2%. רגע, על פי הסקרים, ביידן ניצח במרכאות בפנסילבניה, בפלורידה. פלורידה זה היה... בטקסס, אמרו שזה כבר לא מדינה אדומה. כן. שהייתה כל הזמן. שמה כבר עשו פרשנויות. זה פתוח לגמרי. זה פתוח לגמרי, כי טראמפ מוביל בסקרים בחצי אחוז. כמה הוא ניצח במציאות? ב7%. פי 14 ממה שבסקרים. פשיטת רגל מוחלטת. עכשיו... גם באוהיו הייתה פשיטת. עכשיו, אצלנו הפרשנים, האפסים, אוהבים לרמות את עצמם בידיעה ברורה, עם היסטוריה כושלת לחלוטין של סקר שקר בארצות הברית, כמעט כמו אצלנו, זה לא מפריע להרד ניר לפני שבוע. אתה מזכיר אותו כבר פעם שנייה, כאילו אנחנו קוקבים, אני לא רואה אותו בכלל, מה אכפת לי מה הוא אומר? אבל, כן, לא שהציבור, לנו, שהציבור כן. ידע, החכם כן. הזה, האפס הפרשני השמאלני הקיצוני הזה, בא ואומר לפני שבוע, אין תרחיש בעולם, שטראמפ יכול לנצח. אין תרחיש בעולם. לא לפי ההצבעה הכוללת בכל ארצות הברית, ולא לפי כל מדינות המפתח. אין תרחיש בעולם. עכשיו, הוא לא היחיד. זאת המקלה שיוצאת מהספסוף המחבל או תקשורתי מהאולפנים בישראל, ובארצות הברית חוץ מפוקס. ובארצות הברית חוץ מפוקס. וזה בכל הרשתות כמעט. כולל ברשתות הפרו-בי, שהם למעשה חלק מתעמולת הבחירות של הדמוקרטים, אמרו, הסקרים פשטו את הרגל. הסקרים, צריך shut down this industry. צריך לסגור את התעשייה הזאת. כן, לוי כותבת, גם באריזונה יש שינוי לטובת טראמפ, זה לא, זה עוד רחוק, שם זה עוד רחוק, צריך לומר, אבל מדברים גם על זה. זאת אומרת, בוא, תראה, עד שלא מגיעים לפחות ל-95% עם פער, הכל פתוח, צריך לומר נכון, את הדברים האלה. דרך אגב, זה נכון מאוד לגבי אריזונה, שהיה שם פער... הרבה יותר של גדול. של 8-9%, ועכשיו הוא 3. אבל ועדיין, זה עדיין רחוק. ועדיין, נכון, ועדיין אבל, רחוק. אבל, אבל... מראה על מגמות. אני לא אומר שהוא ינצח באריזונה, שלא יהיה כן. שום ספק. מה שאני אומר, שהפער יצטמצם מ-8-9 ל-3, ועדיין יש 15% לספור. 15%. כלומר, זה לא צריך להיות 70-80%. 60% כן. מספיק בשביל... עכשיו בוא נקרא... אז בוא נסכם שיכול להיות שטראמפ גם לא יעתור לבית משפט העליון. לא, הוא יעתור בכל מקרה, הוא, משום שהוא רוצה לנצח גם בוויסקונסין. טראמפ עוד לנצח בגדול. שם כבר יש עירור, על ויסקונסין כבר יש עירור, זה רע של אני אומר, הוא רוצה לנצח גם בוויסקונסין וגם במישיגן, משום שהוא לא רק רוצה לנצח בבחירות, הוא רוצה לנצח עם יותר מ-300 אלקטורים. טוב, כרגע בגדר פנטזיה מה שאמרת. אני לא אומר שלא, אני אומר לך מה הוא רוצה, לא אמרתי שזה מה יהיה. טוב, דינה סברי שואלת כאן שאלה שהיא מעניינת, ויש לה כבר אפילו תשובות, אנחנו יכולים באמת... לשים את הדברים האלה, היא שואלת, אני אתחיל איתך חג'בי,
היא אומרת שאלה, במידה וביידן לוקח, האם הוא יכול לבטל את כל מה שטראמפ עשה למעננו, וזה שגרירויות, הסכמים, הכרה, וקרה משהו מעניין. גם אם ביידן, וכנראה הוא יהיה נשיא ארצות הברית, הוא איבד, אין לו כוח, אין לו כוח בקונגרס, אין לו כוח פחות בסנאט. יש לו בעיה, יש לו בעיה להעביר שם החלטות, והוא יהיה מין, איך מגדירים את זה, ברווז צולע, זה מזכיר לי קצת את ה... קדנציה השנייה של אובמה, שגם היה מוגבל עם אותם דברים, ולא יחסת הרבה נגד... תראה, אני, תראה בוא נתחיל מזה. ביידן יותר מאשר שהוא רע, הסביבה שלו, היועצים והסובבים אותו, הם הרבה יותר... הם, אני אגדיר גם לא חושב שהוא כזה רע, לא, אני, יחסית. יותר בעייתי ממנו. אני שוב פעם, הכל ביחס לטראמפ. אוקיי, כשאני אומר כן. זה אחד. עכשיו... ביידן יכול על פי החוק לבטל, אבל אני לא מכיר לפחות, אני לא יודע, אולי יורם יחדש איזשהו משהו, שממשל קודם ביטל למשל את השגרירות בירושלים והחזיר אותה לתל אביב, או את ההכרה בגולן ולא. ביידן אמר שחור גבי לבן דווקא, זה הוא אמר. אוקיי. הוא לא עולה על דעתו לבטל. להחזיר את השגרירות לתל אביב. אוקיי. בניגוד לסנדרס שאמר הפוך, אני זוכר את זה. סנדרס זה יהודון בזוי שונאי ישראל. לא, אבל אני אמרתי מבחינת החוק, מבחינת החוק האמריקאי הוא יכול. אין מניעה. אין מניעה, אבל אני לא מאמין שהוא יעשה דבר כזה. אני חושש מאלו שסובבים את ביידן. זה אנשים, שם כמה אנשים פרו-פלסטינאים לשיטתי, ופחות מביידן שהוא לא נחשב בצד הרדיקלי של הדמוקרטים. הוא די... אפשר להגדיר את ביידן בין קלינטון לאובמה? או יותר קלינטון? יותר קרוב לקלינטון. קלינטון לאובמה... הוא יותר קרוב לקלינטון. כן, כן. הוא יותר קרוב לקלינטון, או לפחות באמצע. הוא לא יותר... במצב הגרוע הוא באמצע. אבל השאלה... הוא היה הסגן של אובמה, אבל הוא הרבה, הרבה יותר... זאת אומרת, פחות שמאלה. כן, ביידן החרים גם את הנאום של נתניהו בקונגרס ב-2012, אם אני לא טועה. אבל זה בהוראות. 2012-2015. אבל זה הוראות, הוראות של... של הבוס, ברור, לא יכול, לא יכול. זה ברור לגמרי. למרות שאתה יודע שעל פי החוק הנשיא לא יכול לפטר את סגנו, זה לא... לגמרי. אבל עדיין... אבל עדיין מפאת הממלכתיות ויש בוס, אז... עכשיו, אני רוצה להגיד בעניין הזה דבר נוסף. על פי כל התחזיות, הרפובליקנים עומדים להפסיד סנאטור אחד בלבד, שזה שוב בניגוד מוחלט לכל הסקרים. נכון. פירושו של דבר שיהיה רוב רפובליקני בסנאט. פירושו של דבר ששום דבר, אבל שום דבר מכל התוכנית הכלכלית ומכל הטירוף של התוכנית הירוקה ומכל הטירוף של העלאת מיסים, לא יוכל לעשות כלום. שום דבר. אבל יתרה מכך. מאחר והנשיא ממנה את חברי הקבינט שלו, זה נכון, אבל כל אחד ואחד מהם, ועוד 4,000 משרות נוספות, הסנאט צריך לאשר. נכון, בסנאט יש רוב רפובליקני. זאת אומרת, ברני סנדרס, שרוצה להיות שר העבודה, יכול לשכוח מזה. הוא בחיים לא יאושר על ידי הסנאט. המפלצת הזאת, פוקהנה, כמו שהיה קורא לה בזלזול טראמפ, הגברת ממסצ'וסטס, לא תהיה שרה. היא רוצה להיות שרת הכספים של ארצות הברית, שרת האוצר. היא בחיים לא תעבור את הקונגרס. בחיים, זאת אומרת, את הסנאט. וגם בענייני מדיניות חוץ, ניתן לסנאט ללחוץ על הנשיא, הכיצד, לא נעביר לך את התקציב. תשתולל במדיניות חוץ, תחזור בחזרה להסכם עם איראן, אין תקציב. כן. טוב, אני רוצה לכל אלה שכותבים לנו כאן, ראיתם את הסרטונים ששורפים קולות של טראמפ, מעטפות וכאלה, וכאלה ברש... לא, גם אם שרפו אחד, זה לא משהו שהתייחסו אליו. צריך להבין, חבר'ה, תצאו מה שרץ ברשת ו... זה, א', זה לא, לא משהו... בטוח שזה נכון בכלל. כן, גם אם זה נכון, זה לא משהו שהתייחסו אליו, זה נקודתי, זה לא זה דברים... זה לא ישנה את תוצאות הבחירות. דברים, בדיוק. אנחנו נצא לא להפסקה אחרונה, מיד נשוב, נחזור עם השאלות שלכם, ועם הדיווחים מאמריקה, מיד.
האולפן הפתוח, חזרנו, תשמע, כותב כאן מקסים מזרחי, משהו שאני ואתה דיברנו על זה, שפטל, מעניין, תראו, ואתה יודע מה, ואני נוטה להסכים איתו. כותב, בחירתו של ביידן עושה את נתניהו רלוונטי יותר מאי פעם, והעם יבין את גודל הסכנה שהעם יהיה תלוי ביידן, הקמפיין של נתניהו נכתב הערב, כך הוא כותב, בבואו של יום עם ביידן נשיא ארצות הברית, הוא לא, רעים איתנו לא יהיו כל כך, בוא נגיד, הם לא אויבים שלנו, זה חברויות וידידות הטובות ביותר, תמיד היו ותמיד יהיו. אבל בסופו של דבר, יש ערכה כזאת של ראש הממשלה בנימין נתניהו, ביידן יכול לשחק את התפקיד בבחירות הבאות, כי העם בישראל יגיד, רגע, עם מי אני רוצה להיות עם ביידן כשהוא שם? עם נתניהו שישמור על המדינה? או עם איזה גנץ, או גנץ בטח כבר לא, אבל מישהו אחר שיתחיל להחזיר. שיהיה משטח של ביידן. כן. כל מי שמכחול לבן, וזה לא הולך לקרות, שני הפלגים של כחול לבן, שחס וחלילה יהיה ראש ממשלה, יהיה משטאפ של ביידן, כמו שהוא יהיה משטאפ של אבו אדולף מאזן. אבל תראה, מה שנתניהו עשה מול טראמפ, זה ממש אומנות המדיניות. הוא במשך 8 שנים, הצליח למנוע עד שבועיים לפני סיום הקדנציה של אובמה. של אובמה, החלטה כלשהי נגד ישראל במועצת הביטחון, ובו בזמן מספר התושבים היהודים ביהודה ושומרון עלה מ-280 אלף ל-460 אלף. זאת אומרת, קרוב להכפלה, כאשר בנאום קהיר דרש ביידן, סליחה, ביידן ואובמה, הפסקה מוחלטת וטוטלית של בנייה של בית אחד ביהודה ושומרון. ונתניהו תמרן את העניין ממש. אני חושב שזה הציון הכי גבוה מכל הדברים שעשה נתניהו, שהוא ראוי לו איך הוא התמודד מול הצורר הנורא הזה, אדון אובמה. ולכן ברור, נכון, ביידן לא יהיה עוין כמו אובמה, גם קרו דברים מאז, גם ישראל של היום, זה לא ישראל של לפני 12 שנה. כן. זה שני דברים גם לגמרי. אני חושב שהדבר המרכזי שקרה כאן, שזה השיחות שלנו בעצם, מה הסיפור שלנו עם אמריקה הדמוקרטית, או הסיפורים של מול הערבים, הרשות, הדברים האלה, ומה שקרה בתקופה הזאת של טראמפ, יחד עם נתניהו, זה שערבים יכולים ומוכנים לעשות שלום בצורה אחרת, לא כפי התפיסה של אובמה ולא של קודמיו. ויכול להיות שביידן יתכנס לכיוון הזה, יגיד אפשר גם אחרת. תראה, אולי? קודם כל, אני לא פוסל את זה ב-100%, אבל כמו שאמר קודם עורך דין חג'בי, תשמע, מולו, זאת אומרת, סביבו, יש ממש מפלצות שמאלניות קיצוניות פנאטיות ואנטישמיות. פרו-פלסטיניות לחלוטין. ואנטישמיות. אבל אתה מסכים להערכה שאומרים שביידן רוצה לעדן את הקיצונים האלה? בלי ספק. שזה דבר שהוא יעשה. בלי ספק. השאלה, תראה, זה בעיה. זאת אומרת, רוצה לעדן זה מאוד קל להגיד, אבל הרבה יותר מסובך לעשות. למה? כי אז הם לא יתמכו בו בקונגרס. שגם ככה הוא בבעיה שם. אני אומר, אז לא יהיה לו כלום בקונגרס. כלומר, הוא לא יכול להתעדן לגמרי. הוא לא יכול. הוא כמו ששי ניצן מחזיק בגרון את מנדלבליט, ככה השמאל הקיצוני במידה לא מבוטלת מחזיק בגרון את ביידן. האם יכול להיות תראו, מי שנשארה עכשיו בתמונה עם כל הסיפור, נכון, יש את הסיפור האיראני, אבל בוא נשים רגע את איראן בצד. בסיפור הזה של השלום, של המסע ומתן, של ההכרה, של כל הסיפור, תוכנית המאה הזאת, שלא תצא לפועל ולא הייתה יוצאת לפועל גם ככה. אבל הרשות, היא בעצמה, אבו מאזן עצמו, לבד, כי הוא לבד, עוד אין לבד במערכה היום, יש עוד מדינות שאם יראו עכשיו את התוצאות הרשמיות, שזה ביידן, ינסו אולי עוד לחטוף את ה... לעשות הסכמי שלום עם ישראל, כי שווה במסגרת הזאת, מדינות ערביות שכבר מנהלות את השיח. השאלה המעניינת היא, אם ביידן זה יעניין אותו, שרק אבו מאזן חופר לו פה ולא חצי עולם. לא, תראה, אני חושב שבסופו של יום, כמו שיורם אומר, שמסביבו של ביידן הם אלו שהם יכולים מאוד להשפיע במובן הזה שלשים... אבל השאלה גם אותה מעניין, אם זה כבר לא כמה מדינות חופרות. אלו שמסביבו, תראה, זה ברור שאחרי ההסכמים האחרונים,
הכוח, או יותר נכון של אבו מאזן והנושא של השלום עם הפלסטינים ירד פלאים, במובן הזה שאנחנו כבר לא שומעים, אם אתם זוכרים, על תוכניות, תוכנית הכוללנית של האומה הערבית, שהיינו שומעים את קטר ואת, ואת דובאי ואת איחוד האמירויות וכדומה. אבל עדיין, אלו שסביבו ישימו לו תמיד מקדימה את הנושא הזה. אבל אני אגיד לך למה אני שואל את זה. לא באותה, לא באותה רמה. עכשיו, אני רוצה לחזור דקה לנקודה של ראש הממשלה נתניהו. כפי שיורם אומר, מדינת ישראל היא לא מה שהייתה לפני 12 שנה, וגם ראש הממשלה נתניהו, היוקרה הבינלאומית, ואני מזכיר לך, יוקרה הבינלאומית, אנחנו לא מזכירים לך רק את טראמפ, גם הדלתות שיש לראש הממשלה נתניהו אצל פוטין, והדלתות שנפתחו בפני מנהיגים שהיינו עוינים מאוד את ישראל. וגם מדינות ערב שכבר בתוך ההסכם. היוקרה הבינלאומית של ראש הממשלה נתניהו, בכל מקרה, לא משנה מי יהיה שם, גם אם זה טראמפ, גם אם זה ביידן, גם אם זה מועמד אחר. אז זה מחבר בדיוק את הנקודה שדיברתי עליה קודם, שהעם בישראל ידע. עם ביידן, עדיף נתניהו. זה נכון, אני גם משוכנע שהעם בישראל יודע את זה, והוא גם יודע שעדיף נתניהו... בלי קשר. בלי קשר, בדיוק. ועוד איך עדיף, על פי כל סקר, שלאו דווקא מוכרע על פי מי יהיה מול ביידן. אבל מה שאני רוצה לומר, זה שביידן אמר, כששאלו אותו, הוא אומר, מדיניות החוץ של טראמפ הייתה נוראה. אז שאלו אותו, תגיד, אבל מה בכל זאת, יש לו איזשהו הישג? אתה יודע מה הוא אמר? השלום בין ישראל לערבים. זה הדבר היחיד שלשיטת ביידן, טראמפ עשה טוב במדיניות החוץ. זה אומר שגם לביידן יהיה חשוב לעשות לעצמו וי כזה. אבל יש עוד דבר. אתמול, הדלפה מהחוג הכי מקורב לטראמפ, שאומר, טראמפ בכל מקרה, בלי שום קשר לתוצאות של הבחירות, עד 20 בינואר ידחוף בכל הכוח להסכמי שלום נוספים בין ישראל למדינות ערב נוספות. האם יכול להיות מצב שביידן במצב הזה יגיד לנתניהו, הלו, אני חלק מעניין הזה, אתה לא עושה את ההסכמים האלה כרגע ונתניהו עוצר? לא, לא, אני אגיד לך למה, אני אגיד לך למה. לא עומדים לפני בחירות כרגע. זה, למשל, עשה אובמה, לנתניהו, שהכריח אותו ב-2016 לחתום על הסכם הסיוע הביטחוני, אפילו שהוא עמד להיגמר רק ב-2018, כבר 10 שנים קדימה. למה? הוא רצה את זה לבחירות. כרגע ביידן לא עומד לפני בחירות. הוא אחרי בחירות שהיו עכשיו. כן, אבל הלגסי מורשת, מישהו צריך... גם ביידן האחרון שיבוא ויגיד, יבוא ו... יעצור את זה. יעצור את זה ויגיד, לא, לא, תעשה את זה איתי. זה לא הולך ככה. גם נתניהו, שוב, הוא גם יכול להתאפה. אולי נהיה עוד פעם בבית הלבן בתוך החודש הקרוב, מי יודע? בהחלט. מה מזג האוויר שם עכשיו? על פי ההדלפה מאתמול, מהחוגים הכי מקורבים לטראמפ, ינסה לבצע. בכל הכוח, בכל הכוח ינסה להביא הסכמי שלום נוספים עד 20 לינואר, בלי קשר לתוצאות הבחירות. כן, פוקס ניוז עכשיו מצייצים שוב באופן רשמי שביידן ווינז מישיגן. מישיגן, כן. וגם את הטבלה, שמציגים את הטבלה שמראה לך ש... שחסר לו 6. 6. כן. כן, אבל שוב, צריך להבין שהשישה נשמע ליד ה-270 מספר קטן, אבל עוד רחוקה הדרך. כן. צריך לנצח בנבדה. הבחירות של ספירת הקולות, כי ההכרעה תהיה בבית משפט. כן. ספירת הקולות תוכרע בנבדה. בנבדה. נקודה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם ככה, לקראת סיום, אנחנו נסיים את התוכנית, אבל לפני זה. בוא נחזור רגע לישראל. כן. בלי שמות ופרשנים ולא נירים ולא כן. כל מה שאתה מזכיר, כן. אבל בוא נחזור לכל השיח שהיה כאן. ותתקנו אותי אם אני טועה. זה התחיל מזה שאמרו שטראמפ יהיה במצב מצוין אם הוא ייקח את פלורידה. רגע, לא, תן כן, לי לסיים. כן, התחילו בקשה. ככה. כן. אחר כך... עברו כבר, הוסיפו עוד לפני... אבל אמרו שהוא לא ייקח אותה. זה יכול... הוא יהיה במצב טוב אם הוא ייקח אותה, אבל אין לו סיכוי לקחת אותה. בשפתך אומרים חוץ המייסה. כן. בלי קשר. נכון. אני מדבר קודם כל מה אמרו. כן. החילו את כולם, אם הוא בפלורידה, מצב כבר, לביידן יהיה קשה. ככה התחילו. עשו על זה פרשנויות שימים שלמים. אני מזכיר לכם. אחר כך, כשראו שטראמפ הולך ויושב על פנסילבניה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וביום האחרון ביידן הגיע גם הוא לשם, כי הוא הבין שזו מדינה חשובה,
כל הפרשנויות היו עם פנסילבניה, מי שלוקח נכון, אותה, נכון, הסיפור גמור. נכון, דיברו, מי שהיא נכון, פנסילבניה, נכון, אגב, נכון. אגב, גם אתמול, לאורך הלילה, כל הפרשנים אמרו פנסילבניה, תכריע את הבחירות, זה היה נכון. כותרות גם על המסכים, ולא, וזה בכלל נבדה. אז יש פה שתי אופציות. כן, אבל... או שהפרשנים לא מבינים כלום, אופציה שנייה, או שלא מבינים כלום. לא מבינים כלום. קודם כל... לא, לא משקרים, הם לא מבינים. קודם כל, אתה, אני והוא שומעים פה פרשנות, פותחים פוקס, אז שומעים פרשנות אחרת. כל הזמן אני אומר, פרשנים מקף אפסים. פרשנים אפסים, אפסים פרשנים. אבל, תראה, זה לא מה הם אמרו, מה שאתה אמרת הם אמרו, אבל הם אמרו עוד, וזה יותר חשוב. הם אמרו, טראמפ בשביל לנצח, צריך לנצח את פלורידה, אבל הוא לא ינצח בפלורידה. כן, גם זה... טראמפ בשביל לנצח, חייב לנצח בפנסילבניה, אבל הוא יפסיד שם. זה מה שהם אמרו. לא סתם. למה הם אמרו שהוא צריך לנצח בפלורידה? כי הם אמרו שהוא יפסיד שם. הוא גם בערכה למה הם אמרו שהוא צריך לנצח בפנסילבניה? כי באותה נשימה הם אמרו, הוא יפסיד שם. תראו גם בערכה וגם בערכה. כי הם לא מפרשנים, אין להם שום ניסיון לעשות הבדל בין מה שהם רוצים לבין מה שקורה בפועל. בין המאהבים, כן. אין אצלהם הבדל בין רצוי למצוי. אצלהם המצוי הוא תמיד הרצוי. אני עוקב אחרי פרשנים וצייצנים בכירים מאוד באמריקה, שמנתחים תמיד מהלכים כאלה ובפוליטיקה, ו... It can still happen, מישהו שכותב שהוא מדבר על טראמפ, שזאת עדיין אפשרי, גם עכשיו עם השישה הזאת, והוא מכוון לנבדה. אני אומר שוב, בנבדה המגמה היא הפוכה לגמרי ממה שהייתה בוויסקונסין ומישיגן. הפער מצטמצם כל הזמן, ויש עוד המון קולות לספור. המון קולות לספור. ועוד? בזה אני לא אומר שטראמפ לוקח את נבדה, אבל אני אומר זה פתוח לחלוטין. פתוח לחלוטין שהמגמה היא טראמפית. והמגמה היא לטובתו. לטובתו, וצריך... פתוח לחלוטין. וצריך לזכור עדיין לכל המאוחזבים שעוקבים אחרינו הערב, או המבועסים, נקרא לזה בשפה הישראלית שלנו, שעדיין יש את בית המשפט. אגב, זאת אומרת, יש עוד שלבים. אגב, יש עוד שלבים. הסיפור לא ייגמר בכל מקרה. ויש עוד דבר שצריך לשים לב אליו. גם הרפובליקאים לא אמרו בשום שלב שהם הולכים לקחת את הבית התחתון. לא אמרו את זה אפילו. תגיד לי, אבל כמה... מה מסתבר? הם צמצמו את הפער שם בעשרה מה כוחה, חברים. מה כוחה של התקשורת בארצות הברית, לא מול טראמפ, של התקשורת בארצות הברית מול בית המשפט? אפס. אפס. שמרנים לא מעניין אותם? אפס מוחלט. אפס מוחלט. תראה, נכתב ספר על ידי, תמיד פורח לי השם שלו, העורך דין היהודי-אמריקאי, אחים... דרשוביץ'. כן, דרשוביץ'. אלן דרשוביץ' כתב אחרי הבחירות שהביאו את הניצחון לבוש בבית משפט, לא בקלפיות. כתב ספר שהכותרת שלו, כיצד בית המשפט העליון בארצות הברית גנב את הבחירות מעל גור. ככה, במילים האלה. גנב את הבחירות מעל גור. מי לא יתנפל על בית המשפט העליון תוך כדי הדיונים אם חלילה הוא יפסוק פסיקה שתביא את בוש לבית הלבן? מצפצפים. למרות ש... יורם, למרות שאני חושב שהמצב עכשיו בארצות הברית הוא טיפה יותר רותח, אפילו הייתי אומר טיפה הרבה יותר רותח. שיהיה 50 אלף פעם יותר רותח. עם ההפגנות ועם כל מה שהולך שם, אני לא אומר שזה ישפיע. אני חושב שהם בסופו של יום, בגלל המהלכים שנעשו כדוגמת בית משפט בפנסילבניה, יהיה להם קרקע יצוקה כדי להחליט... אבל זה בדיוק מה שאני אומר. אם אכן יתברר שאין שום סיבה שבית המשפט העליון לא ילך בדרך שהוא הלך עם רוב שמרני קטן יותר, בשנת 2000, קשה לראות מדוע שהוא לא ילך באותה הדרך עם רוב שמרני גדול יותר. כן, כן. ובזה אני עדיין לא אומר שזה מה שיעשה בית המשפט. אני אומר, כהערכה, זה נראה טוב. שיר למעלות, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי. אולי. בכל מקרה, מה הוא יחליט, זה מה שטוב לנו.
בסופו של דבר, חברים... אגב, זה מה שטראמפ אמר. חברים, הכל בסדר, אנחנו חזקים מספיק, טובים מספיק, ויש לנו אחלה, אחלה של מנהיג, הטוב בעולם. אחד מהחזקים ביותר שהיו אי פעם, ובסופו של דבר אנחנו עם שיודע להסתדר, צריך להסתכל גם על הדברים האלה, ועוד יהיה בסדר. עורך דין שפטל, תודה רבה. עורך דין חג'בי, תודה רבה. תודה רבה גם לכם, שייך צפייה מענה, ולילה טוב.